אהלן, הנה הפתרון של בגרות 2017 בחשמל של המספר 3 מגיש לכם כאן, עידו מרבך. הגרף שאתם מקבלים פה הוא התקבל מהאקסל, ככה שמי שקיבל 24 וולט ו-10 אום זה גם בסדר גמור, אין מה להתייאש בנושא זה. סעיף ד', שימו לב, היה צריך להבין שההתנגדות של הנגד המשתנה היא 0 בסעיף הזה. אוקיי, אז הנה הפתרון.